929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. תהילים פרק כ"ז, מילה מחוץ למחנה. אם תחנה עלי מחנה, לא ירה ליבי. למה תחנה ולא יחנה? בדרך כלל מילים שנגמרות ב א הינן ממין זכר. למשל סנה, מקנה. אבל, מחנה במקרא הוא גם זכר וגם נקבה. יעקב אבינו, אולי מתוך הבלבול והפחד מעשיו, השתמש בשתי האפשרויות יחד. אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויכהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. המחנה האחת נקבה, המחנה הנשאר זכר. זה כמו עפות וחוזרים. המילה מחנה כנראה אוהבת לצאת אל מחוץ למחנה המילים הסדירות, וגם צורת הריבוי עושה קצת בעיות. הריבוי הרגיל של מחנה הוא מחנות, אבל לפעמים הוא מחנים. למשל, משה מבקש מהמרגלים לבדוק איך גרים הכנענים. הבמחנים, אם במבצרים, אז יש לנו מחנות, מחנים, ובצורה הזוגית, מחניים.